התורה מספרת לנו שהאדם הראשון, מאיפה הוא בא? ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה. האדם הראשון בא מהאדמה, נכון? חז"ל אומרים, למה אדמה? אדמה לעליון. מלשון לדמות לקדוש ברוך הוא. שימו לב. אדמה, אדמה. אם אני זורע שם חיטים, מה יצא לי? אם אני זורע מיש-מיש? גויאבות, מיש-מיש, ירקות. מה שאני זורע, מה יצא? מה שזרעתי. נכון? יופי, תקשיבו טוב. אומר אלוקים, תדע לך, אדם מלשון אדמה. מה שתזרעי בתוכך, מה שתגידי לעצמך, זה הפירות שיצאו. אתם מבינים? איך שאתה תסתכל על עצמך, אני יכול, כן הרב, כן, כן, אני יכול, תן לי, כן, אני רוצה. אם אתה זורע בעצמך, אני יכול, אני מוצלח, אני שווה משהו, אני יפה, אני חתיך, אל תהיה, יש לי פון יפה, יש לי... אתה מדבר עם עצמך, אתה מיוחד! ככה אני אסתכלו עליך. אם אתה תשב ככה כל הזמן, אני אסתכלו עליך. יש אנשים כאלה, זה קשה לראות אותם, אני אומר לכם. כמובן, אנחנו מבינים אותה וכם זכות הכל, אבל אתה לא יכול, בינינו. אתם יכולים לשבת על בן אדם שכל פעם הוא ככה? אתה מדבר אותו כל פעם עצוב. לא בא לך לשבת לידו, ליד מי בא לך לשבת? חייכנים, אנשים שזזים, למה? כי הם חיים, הם חיים. הם חיים, אתם יודעים איזה סבל אנשים עוברים בחוץ? אתה לא עובר כלום אתה, ברוך השם, אז תחיה, מה אתה?